ביום ראשון יכריע בית הדין הצבאי לערעורים את דינו של אלאור עזריה. לקראת האירוע ההיסטורי החלטנו לקבץ עבורכם כמה עובדות שחשוב שתדעו על המשפט. כל עדויות שתראו לקוחות מפרוטוקולים מהמשפט ומהערעור. אני זיו מאור, עורך אתר מידע, ואלה 5 דברים שחייבים לדעת על משפט אלאור. במקום החמישי, עובדה, המחבל לא היה מנוטרל. מהפיגוע בהר הבית למדנו בצורה מוחשית שמחבל מנוטרל הוא מחבל לא מסוכן. הטענה של צמרת הצבא היא שלא הייתה כל סכנה ממטען ושאלאור ירה מתוך נקמה. כל העניין סכנת חיים, מטענים, כל הדברים האלה, ונכנס בשעות הצהריים המלחמות, רק שעורכי דין נכנסו לתמונה. זה פשוט לא נכון. קצין שפיקד על כוח הכוננות והגיע כדקה לאחר האירוע זיהה שהמחבל עדיין חי, חשד שיש עליו מטען וביקש להזמין חבלן. הוא אפילו הורה לאחד החיילים, סמל א', לבצע ירי למחבל אם הוא יזוז. 15 עדים, חיילים ואזרחים, העידו על תחושת הסכנה מהמחבל בזירה, שלאורך כל הסרטון נראה מתנועע וזז. יש עליו כנראה מטען, שימו לב, עד שלא בא חבלן לא נוגעים בו. עד שלא בא חבלן לא נוגעים בו. אז עכשיו גם אתם יודעים את העובדות. המחבל לא היה מנוטרל. במקום הרביעי, אלאור ירה כי המחבל זז. התביעה טענה שעזריה אמר לאחר הירי שירה במחבל כי מגיע לו למות כי הוא פצע חבר שלו או משהו כזה. יריתי בו, הוא צריך למות, הוא דקר חבר שלי. אבל הטענה הזו לא נתמכת בראיות של ממש. הטענה נשענת על עדותם של 4, המ"פ, רבת מ' ועוד 2 סמלים, אבל המ"פ ורבת מ' הם העיקריים. המ"פ מציין 3 פעמים בעדות מצח שעזריה אמר לו מיד לאחר הירי שירה בגלל שהמחבל זז. העדות הזו גם עולה בקנה אחד עם אווירת הסכנה והעובדה שהמחבל לא היה מנוטרל. הפלא ופלא, המ"פ זומן למצח בדחיפות פעם נוספת יום למחרת. בחקירה הזו הראו לו את העדות של רבת מ' ואז הוא שינה את גרסתו ב-180 מעלות. כעבור חצי שנה בבית הדין המ"פ שוב הודע כי סביר שעזריה אמר לו שירה בגלל שהמחבל זז, כלומר המ"פ לא רלוונטי. אז נשארנו רק עם העדות של רבת מ', אבל מתברר שגם עליה אי אפשר לסמוך. רבת מ' שינה גרסה לא פחות מ-14 פעמים. בהתחלה הוא אמר שהוא בכלל לא זוכר מה אמר עזריה. אחר כך תיקן את עצמו מספר פעמים ואמר שהירי היה ממניעים נקמניים. לאחרונה רבת מ' שוב החליף כיוון ושוב הודע שהוא לא זוכר בדיוק מה היה בזירה. בקיצור, אין בסיס לטענה שאלאור ירה כדי לנקום. הוא ירה כי חש סכנה מהמחבל וכך גם הסביר את הירי מיד לאחר האירוע. במקום השלישי, צמרת הצבא עשתה הכל כדי לזהם עדויות. יש פה אירוע חמור של חייל שסרח, חייל שסרח. לאורך כל המשפט הופעל לחץ כבד על החיילים והקצינים שהעידו נגד אלאור. הסמל לשעבר של עזריה אמר, כשניגשתי לחקירות מצח, הייתי תחת לחץ ליישר קו עם רוח המפקד. הסמ"פ העיד כי המג"ד, המח"ט והמ"פ הנחו את החיילים שאלאור שיקר. בנוסף, הם ערכו עם חיילים שעמדו בפני עדות 15 עד 20 שיחות. הסמ"פ יוסיף, זו נקודת ההנחה שיצאו ממנה הרמטכ"ל ואחר כך המח"ט והורידו אותה למטה. והנה הקלטה של המח"ט שמתדרך חיילים מה לחשוב. הוא בא לחבר שלו, אומר לו, מחבר שבא להרוג לך לחקלאה. ולבסוף, יומיים לפני הכרעת הדין, הרמטכ"ל מכין את השטח. וגבר בן 18 שמתגייס לצה"ל, הוא לא הילד של כולנו. כל זה מצטבר לזיום חמור של ההליך השיפוטי. שיבוש ההליכים בתיק הזה כל כך אגרסיבי שאי אפשר לא לשאול מה גרם להם לנסות להנדס את המציאות. התשובה? במקום השני, לצמרת הצבא יש אינטרס בהרשעה. ראש הרכב שדן בתיק, מאיה הלר, קודמה. שופט נוסף במשפט קודם אף הוא. והשופט השלישי, ניחשתם נכון, גם הוא קודם. המג"ד קודם, המ"פ ננזף ואז קודם. למה כל זה קורה? בואו ניתן לערוץ 10 לפרשן. כך או כך העירייה שהתהדה בחודש מרס יכולה לשלוח הביתה את הרמטכ"ל הנוכחי במקרה של זיכוי. אם יהיה זיכוי, אייזנקוט ובכירים אחרים בצבא עלולים לשלם בכיסא כמו שבוגי כבר שילם. אבל למה? מה הם כל כך מנסים להסתיר? במקום הראשון, חרפת התחקיר המבצעי. בכירי המערכת הצבאית טענו בימים הראשונים כי ההתגייסות שלהם נגד אלאור התבססה על תחקיר מבצעי רציני שנערך זמן קצר אחרי הירי ולפני שבצלם פרסמו את הסרטון שלהם. היה תחקיר ראשוני כבר ביום חמישי עם תוצאה מאוד ברורה, לצערי. בוגי לא מדייק. להלן סדר האירועים כפי שהתרחשו באמת. בשעה 8:33 עזריה ירה במחבל. המ"פ ניהל עמו שיחה קצרה ושלח את עזריה להמשך פעילות. 8:53, כ-20 דקות לאחר מכן, הגיעו מח"ט הגזרה והמג"ד לזירה, קיבלו הסבר על האירוע בלי שהמ"פ דיווח להם בכלל על הירי של עזריה. נאמר שוב, המ"פ לא דיווח על הירי למפקדיו. אני גאה בזה שהמ"פ הצביע על זה שזה אירוע חריג. ב-10 המג"ד משוחח עם עזריה שיחה קצרה. 12:00
ב-12 המג"ד מחליט לשלוח את אלאור להישפט אצל המח"ט בדין משמעתי. בלי אזיקים, לא רצח, לא הריגה, לא פלילי. אבל אז מתפרסם הסרטון של בצלם, והכל משתנה. ב-2 אלאור מועבר למצ"ח ויוצאת הודעה מדובר צה"ל. להזכירכם, בשלב הזה, חוץ משיחה קצרה עם המג"ד, לא התקיים שום תחקיר. המח"ט מודה כי לא דיבר אפילו עם אלאור. בואו נבחן את ההודעה שהעביר המג"ד למצ"ח ב-2 אחר הצהריים. סמל עזריה פתח באש ללא הוראה ממפקדיו, כאשר תוך כדי הירי המחבל מטופל על ידי צוותי הרפואה, ובכך סיכן סמל עזריה גם את צוותי הרפואה. המ"פ עצר אותו ומיד לקח ממנו את הנשק. בנוסף נעשה ניסיון לטפל בפצועים. זהו, זה התחקיר שבוגי מדבר עליו. אז מה יש לנו כאן? המחבל לא טופל על ידי איש. המ"פ לא עצר את אלאור. המ"פ גם לא לקח לו את הנשק. איש לא ניסה לטפל במחבלים וסמל עזריה חזר מיד לפעילות. זה לא תחקיר. זה אוסף מביך של טעויות עובדתיות שמעיד מעל הכל כמה מעט מידע היה בידיים של הצבא כשמיהר לאמץ את הנרטיב של בצלם ולהרשיע את עזריה. את התחקיר האמיתי אגב מבצע המח"ט רק אחר הצהריים. הוא נכתב במהלך הלילה ומוגש רק ב-6 בבוקר למחרת. מפקד החטיבה שסיכם את התחקיר הראשוני של האירוע עוד לפני שהסרטון פורסם. גם בתחקיר הזה אגב אלאור לא משתתף ולא אף אחד מהאזרחים שנכחו בפיגוע. אז מה היה לנו כאן? המחבל לא היה מנוטרל. אלאור ירה במחבל כי הוא זז. העדויות במשפט זוהמו. הקריירה של הרבה קצינים בכירים תלויה בתוצאות המשפט הזה, ובמקום תחקיר הצבא פשוט אימץ את הנרטיב של בצלם. אז אלו 5 דברים שחייבים לדעת על משפט אלאור. אם יש לכם עוד מידע שפספסנו, כתבו לנו בעמוד הפייסבוק. עד הפעם הבאה, אני זיו מאור, עורך אתר מידע. תהיה בהצלחה אלאור.